גם היא אותו דבר. ברגע שמתחילים, אז הם אומרים ככה, אז אם אנחנו חיים כבר 5 שנים כחבר וחברה, למה שלא נקים בית, נביא ילדים ויהיה בסדר? אבל פה הם שכחו רק פרט אחד, שברגע שאתה מתחתן, אתה נכנס למערכת מחויבויות שלא חשבת עליה. אתה לא חושב שזה יותר עמוק ויותר יסודי? זאת אומרת, אני חושב שזה מתחיל בכלל בחינוך. למה הילד נחשף בילדותו? אז רק למה שהם 5 שנים חברים, זה לא קורה להם? זה נכון מה שאתה אומר מהאמצע, שזה שאין מחויבות, אז אפשר למשוך אותה, ואפשר להיפרד 20 פעם ולחזור 30 פעם, אבל זה הרבה יותר שורשי. זאת אומרת, למה נחשפים החתן והכלה עוד מימי הילדות? איזה הכנה הם קיבלו בכלל למסגרת הזו שנקראת נישואין? מה הם קיבלו בגן? מה הם קיבלו ביסודי? מה הם קיבלו בתיכון? מה הם קיבלו בצבא? מה הם קיבלו אפילו באוניברסיטה? מה הם קיבלו בחוץ לארץ, בתאילנד? תכלס, יום אחד מגיע שהוא אומר לה, הרי את מקודשת לי במקרה הטוב, אם זה לא עורך דין בקפריסין בנישואים אזרחיים, והם צריכים להיות ביחד, והוא מרגיש פתאום בתוך איזה כלוב. זאת אומרת, אני רוצה שתתחיל לנתח לי את זה מגיל 3 לכל האווירה והסביבה, אפילו יותר מזה. הדוגמה האישית של ההורים, וכן על זה הדרך, כל הגורמים. אני חשבתי שנגיע לזה הפוך, אבל אתה באת, מה שנקרא, פתחת לי את הדלת הראשונה. זה פשוט, שברגע שהיסודות לא בנויים טוב, אז אני יודע, אתה יודע מה, בוא נגיד עץ או בניין, שהיסודות לא בנויים טוב, בהתחלה, במטרים הראשונים, לא, זה לא ניכר. כשזה מתחיל לצמוח גבוה יותר, אז זה ניכר. ככל שזה צומח יותר גבוה, זאת אומרת, במילים שלנו, ככל שהשנים מתארכות יותר, ההתפוצצות באה יותר מהר. עכשיו, אתה מדבר איתי על השורשים. במקרה הזה, יש פה מין מעגל קסמים. ברגע שתינוק מגיל 0 מורעל בחינוך שהוא לא חינוך יהודי שורשי טהור, אז כבר אני יכול, זאת אומרת, לא כנביא, אלא כאדם עם היגיון פשוט, להגיד שהתינוק הזה, בגיל מסוים, יהיו לו בעיות בחיים, בתור ילד יהודי, כן? אם הוא גוי גס ומגושם וזה, אז זה צפוי, אבל ילד יהודי שאתה מצפה ממנו לחיים תקינים, אתה יודע שאם הוא קיבל חינוך X במשפחה X, עם טלוויזיה בבית, עם עיתונים, עם אבא כזה, עם כזאת, כלומר, הרקע הוא כזה, אני יודע שבגיל 20, 25, זאת אומרת, אחרי צבא, הכיוון שלו יהיה חוץ לארץ, מזרח רחוק, סמים, זה בערך הכיוון. זה שבמקרה הוא לא יצא לשם, נשאר פה בארץ, זה יש סיבות טכניות שהשאירו אותו פה. זה שהוא התחתן ועדיין הוא עוד לא התגרש, זה גם יש איזה סיבות של אילוצים כאלה ואחרים שמשאירים אותו. אבל העיקרון הוא, הכיוון זה כיוון לא בריא. אז אתה רוצה לטפל בשורש, אז בגדול הייתי אומר לכל אחד, אם אתה רוצה לגדל דור שמראש תוכל לצפות מה יקרה איתו, אתה חייב לתת לו את המתכון של האושר בחיים מראש. וכמו שאמרתי כבר, אדם מגיע לכניסה לבסיס צבאי, אומר לו הש"ג, פתח שנייה את החלון. אומר לו, כן, מה אתה רוצה? אומר לו, אישורים, קיבלת? יש לך? אומר לו, לא. אומר, לך תביא אישורים, תהיה מאושר, תיכנס לבסיס. כלומר, בשביל להיכנס למקום, לחיים התקינים של הנישואין, אתה צריך להיות מאושר, והאישורים נמצאים בקריטריונים האלוקיים שהקדוש ברוך הוא נתן. זוג חייב לעמוד בקריטריונים. אתה לא עומד, אתה נפלת. זהו, עכשיו אתה רוצה להרחיב בגדול את הקריטריונים, אפשר. אני רוצה להכניס את זה לזווית נוספת, ואחר כך נמשיך לפתח את זה משני הזוויות ביחד. זה דווקא זווית רוחנית, קבלית. יש היום איזושהי אשליה שהיא בעצם רצחה את העולם, האשליה הזו, וזה התנועה הפמיניסטית. קמו נשים ואמרו, רגע, מה, אנחנו מקופחות. אנחנו רוצות שוויון זכויות. לכאורה זה נשמע טענה צודקת, וגם מעוררת רחמים. מה היא אשמה שאין לה כוח, או שהיא חלשה יותר, ואז מה פתאום אנחנו צריכים? זה בעצם הביא את החורבן הגדול לכל הבתים בארץ ובעולם. וזאת למה? לא בגלל שאני שוביניסט, אלא בגלל שיש כללים שחייבים לקחת אותם מההיבט הרוחני שלהם, שרק לנו כיהודים, ורק בתורת ישראל ובפרט בסודות התורה, שם מונחים היסודות. וזה מתחיל בעצם עוד טרם רידתם לעולם הזה. בעצם איש ואישה, על פי מה שכתוב בספרים הקדושים, זה נשמה אחת. והקדוש ברוך הוא מפצל את הנשמה הזו לשניים, ושם חצי באיש וחצי באישה. לכן כתוב בזוהר, שכל השרוי בלא אישה, שרוי בלא הצלחה, בלא ברכה, ופלגה גופה. מה פשט פלגה גופה? הרי הוא שיש לו ידיים ורגליים ועיניים, הכל שלם, מה פלגה גופה? הפשט של פלגה גופה,
זה ברוחני שלו. רק תסביר למאזינים פלגה גופה, הכוונה חצוי, הוא חצי. וזה לא, כשאתה מסתכל על אדם ממבט חיצוני, הוא נראה מושלם, הוא גם יכול להיות יפה וגבוה וחזק ועשיר וחכם וצייר ונגן ושחקן. אז מה לא בסדר פה? אבל באמת, במבנה הרוחני שלו הוא חצי. וזו גם הסיבה שיש את ההבדלים והניגודים בין איש לאישה. למה? כי החצי שיש אצלה, אין אצלו. והחצי שיש אצלו, אין אצלה. לכן תראה בבריאה מה כתוב באדם, יש לשון שונה בין האיש לאישה. אצל האדם כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, זה לשון יצירה ושני יהודים. אצל האישה כתוב, ויבן השם את האישה. לכן נאמר, בינה יתרה נודעה לאישה, אבל לא דעת. בדעת נאמר, נשים דעתן קלה. מצד שני, אצל הגבר יש את החצי שאצלה יש. למשל, דוגמה, אישה רוצה להיות שוות זכויות לגבר. היא קמה בשתיים בלילה והיא רואה עכבר רץ לה בבית. אז היא עומדת לשולחן ונותנת צעקה שכל הבניין מתעורר ובטוחים שהולך לקרוא פה זה אסון גדול. בעלה קופץ וטושטש, מה קרה? היא לא יכולה לנשום, היא אומרת לו, עכבר! אבל זהו, לוקח מטאטא, נותן לו בראש והורג אותו. אז למה היא הגיבה כך והוא הגיב כך? כי באמת במבנה הרוחני שלהם, השם נתן לאדם, לגבר, את הצד היותר שכלי, היותר יבש, היותר אמיץ. לאישה הוא נתן את הצד היותר רגשי. לכן אישה בוכה מהר יותר, מתרגשת מהר יותר, נבעלת מהר יותר. עכשיו, לא ייתכן לקחת את האישה עם החצי שיש לה מבחינת תכונות, יש לה את המעלות של הגבר, אין. למשל, אמרנו בינה יתרה נודעת לאישה. גבר יושב עם החבר שלו בסלון ומדבר איתו על עסקים או לא יודע מה, כל מיני רעיונות, והיא במטבח, היא אומרת לו, יוסי בוא רגע, שמע לי, זהר ממנו. הוא צריך לשמוע בקולה כי הבינה יתרה נודעת אצלה והיא צודקת. היא קולטת אותו יותר טוב. בלשון חז"ל, אישה מכרת באורחין. בדיוק. עכשיו, אז מה? אז יבוא הגבר ויגיד, רגע, אני רוצה שוויון זכויות, אני גם רוצה לדעת ולהכיר בהם יותר. זה לא שייך. יש מבנה שזה מה אתה, זהו. עכשיו, כאשר איש ואישה נפגשים ומלמדים אותם מלמדים מה מבנה הנפש שלו, ואותו מלמדים מה מבנה הנפש שלה, ביתרונות וחסרונות, ומלמדים אותם איך להיות אחד. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. איך נעשה בשר אחד? איך זה יכול להיות שעכשיו הם פתאום, אתה רואה כבר מה כתוב כאן? אחד. זה כבר לא בחצאים. ברגע שהם יחד, אז זה אחד מושלם. ולדעתי, כאן שורש של עמקה בחינוך החילוני, שמושפע בעצם מתרבות המערב שהזרימה לכאן את הרוח הפמיניסטית, והחריבה את בתי ישראל. אפשר לתת בעניין הזה הרבה דוגמאות. אתן לך דוגמה, למשל, למה על פי ההלכה לאישה אסור להיות שופטת? דיברנו על זה פעם, אתה זוכר? תזכיר את זה, זה חשוב. אז יקומו אנשים ויגידו, רגע, מה זה? מה זאת אומרת? מה, היא... איפה שוויון הזכויות? איפה שוויון זכויות? מה, יש לה 9 בבגרות, היא הוציאה 10 במשפטים. יש לה קול טוב, היא יכולה להביע את עצמה. אבל הם לא יודעים שאישה, מהבחינה הרגשית שלה, היא יותר שבירה מגבר. יבוא הנאשם ויבכה לה, וישחק לה על הרגשות, אז הוא יכול לגרום לה להוציא פסיקה לא נכונה. אז מה קורה? קורית תופעה הפוכה. הנשים מנסות לראות קשוחות יותר מהגברים כדי שלא תחשוב שתנצל את הרגשות שלי. לכן שוטרת יותר אכזרית ברפורטים, לכן שופטת יותר אכזרית בפסיקות שלה, כי היא יודעת שיש לה איזה חיסרון, היא מנסה לחפות עליו ביותר נוקשות ותקיפות. וזה נובע ממה? מהמבנה האלוקי הנפשי שהשם יתברך ברא אותם. אז מה קורה? הוא גורם לה להיות עקומה ביודעין. היא יודעת שמשהו פה לא חסר, אז אני חייבת להראות שאני לא כזו. אבל זה לא יעזור. לכן תראה, אדם בא למשפט, הוא רואה שופטת עם ציפורניים ארוכות אדומות ומבט קר, אומר וואי, נגמר עליי. למה הוא יודע מה שאני אגיד פה עכשיו לא יעזור? היא חייבת להראות שהיא זה. או באה לו שוטרת, פתאום עצבנית כזו. שוטר עוצר אותך, אתה אומר לו, מה נשמע נשמה וזה? למה אתה נוסע מהר? אתה יודע שהוא מסתדר איתו. היא לא. תן לי רישיונות. כאילו, אל תדבר איתי, אז לא תשמע, אתה מבין? וזה, בין בני זוג, זה קטסטרופה לא רגילה. אז מה קרה עכשיו?
נשים יוצאות מהנחה שהן לא שוות זכויות. אז כבר הן מתארגנות, עוד לפני החתונה, למושג שהוא אסון רוחני, מי ישלוט? האמא אומרת לה, תשמעי טוב, אל תהי שפחה, אל תתני לו את ההרגשה שמההתחלה תראי לו מי את. והוא כבר בא מוכן, גם כן, פה מי ישלוט? אז על היום הראשון שהם באים, אתה יודע, שמעתי סיפור אמיתי, הרב סרצ'וק, זוג חזר מחתונה, סיפור אמיתי. כל אחד עם המטען שלו, של השליטה. אז הם ישנו במלון, למחרת נסעו הביתה, ערב ראשון בבית כחתן וכלה, הזמינו איזה פיצה ושתייה ועניינים, השולחן היה עם מפה, והפיצה ושתייה וכל העניינים, ואז היא החליטה שהיא כבר תעשה לו את הקורס, היא קמה, נתת לו פיוק, אמרת, אני מאוד עייפה, תסדר פה את הכל, לילה טוב. אמר לה, בסדר, היא קמה, אסף את כל המפה, עם כל מה שיש, זרק את זה מקומה רביעית למטה לכביש. אז הוא בא לחדר, אמרת לו, סידרת? הוא אומר לה, כן, הכל מסודר בגיננו שם. אתה מבין, זה הלילה הראשון של אחרי חתונה, סיפור אמיתי שמספר לך, זה לא בדיחה. בדיחות, יש לי על זה אנציקלופדיה שלמה של בדיחות. אבל זה סיפור אמיתי. אז עכשיו, איך מצפים שבאים שני אנשים, שכל אחד מנסה להיות מה שהוא לא, ולשים אותם בתוך בית אחד, זה עוד לפני שבא התינוק, והתחילו המחויבויות של משכנתה וארנונה, וזה עוד לפני שההורים מתחילים להתערב, זה עוד לפני הכל. כבר ברגע הראשון שלהם יש את הניגוד. הרב בן לולו, אתה מזכיר לי משהו, אמרת מילתא דבדיחותא. כן, אני חסיד של זה דרך אגב. היה זוג אחד התחיל לריב בבית, והשכן שומע אותם איך הם רבים וזה, אז הוא שומע איך הבא לוקח את הכוס, זורק אותה מהחלון, היית לוקחת את הסרוויס של הצלחות, זורקת מהחלון. נכנס השכן, תפס את השולחן, ניגש לחלון גם לזרוק אותו. אמרו לו, מה אתה עושה? הוא אומר, חשבתי מתחילים לאכול למטה. אוכלים בחוץ, לא?